לא נממר זכה שתקרא פרה שמו, משום שהוא נתן לו עצה על המילה. עכשיו, שואל החתם סופר, מה? אברהם אבינו ראש המאמינים, ראש האומה הישראלית, מאמין אברהם זה אמונה. הוא צריך לקבל עצה מממרא אם לעשות ברית מילה או לא לעשות ברית מילה? מה? אברהם אבינו צריך לקבל עצה? אז אומר החתם סופר, חס ושלום שהוא היה צריך ממנו עצה. אלא הוא ראה שאשכול עשה ברית מילה ומת. הענר עשה ברית מילה ומת, הם שתתו דם, לא הצליחו לעצור את הדם, הדם לא נעצר, ואיבדו את כל הדם והלכו ומת. אז הוא בא לקבל ממנו עצה, מה אני עושה, איך אני עושה את הברית מילה הזאת, שיעצר לי הדם. זה הכוונה שהוא קיבל ממנו עצה, זה חידוש של חתם סופר, חידוש מבהיל. לא שהוא בא לקבל ממנו חידוש על המילה, אלא מה אני עושה כדי לעצור את הדם. מה אמר לו חתם סופר, ועכשיו זה מתאים למה שזה אומר? הוא אמר לו, תשמע, יש לי קבלה. אם הקדוש ברוך הוא יוציא חמה מן ארתיקה, שזה מה שאמרת עכשיו, שזה החום הזה שאמר, והוא יישב בפתח האוהל ויגלה את הברית שלו, והברית שלו תהיה מכוונת כנגד השמש, יש כוח בשמש לעצור את הדם. עכשיו תשמעו מה הוא אמר, תגיד את זה עוד הפעם. מה אתה אמר? שורפים את הכלי דם, לוקחים פינצטה ומחט חשמלית נוגעים וזה נשרף. וזה נשרף. עכשיו נתברר לי הסוד הזה, אני בחיים לא הבנתי מה שהיה שהשמש תכה בברית ואז יעצר הדם. הנה עכשיו יש לנו פה עדות חיה שהחום זה סותם את הברית כדי שזה העצה. הוציא חמה מן ארתיקה, זה בכלל שרף. אז העצה שהוא נתן לו, והשם עשה כך, ובאמת השם עשה כך, ביום השלישי כתוב, הוציא חמה מן ארתיקה והוא יושב בפתח האוהל, והשמש מכה לו בברית קודש, ועוצרת לו את הדם. באמצע הניתוח הזה של העצירה של הדם, פתאום וירא 3 אנשים. טוב, תגיד לי, 3, אבל אברהם, אתה עכשיו באמצע הרפואה, שב, תירגע. הולכים, יש עוד אוהלים, לא חסר. יש פה עבדאללה, יש שם אחמד, שם מוחמד, יש שם... לא תימן. יש שם מחילה, יש שם הולכים. אז מה אתה צריך עכשיו, באמצע הטיפול? לא, אברהם אבינו הולכים, זהו, לא אכפת לו כלום, מנתק את המכשירים, ורץ, וארוץ אברהם לזכור הולכים. אז מכל מקום, זה רבי שלמה מולקו, כנראה לא ידע את העצה הזאת של ממרא, ושבוע שלם יוצא לו דם, כי הוא ידע בסכנת חיים כפשוטו. אם זה ממשיך לדמם, זה סכנה מאוד גדולה. הנה, אתם רואים? זה נהיה שחור וזה נהיה מפחיד. וזה דלקת. אתה רואה? הנה, ממש עדות חיה של מועל, של אנשים גדולים. ורב שלמה מולכו היה בסכנת חיים, אחרי 6 ימים, השם עשה לו נס וריפא אותו. הוא אומר, זה היה נס מעל הטבע. הוא עשה לי גם, עשה ככה עם הנכד שלו שהביא לברית. ובטעות עשה לו נזק, ואז בא אליו לבשר אמר לו, את הנכד שעשה נזק לברית, כאילו. חתך יותר מדי. כן, ואז הוא עושה ככה על זה של הברית. ונעצר לו הברית, הבבא סאלי. טוב, אז זו שיטה יותר מוצלחת מהשאר. רגע. זה 50, זאת אומרת אלוהים. זה היה... כן. רגע, הרשש, שנייה, עוד מעט נגיע אליך הרשש. דקה רגע. טוב, עכשיו, נו, איפה אנחנו? ברית מילה, הוא עשה ברית מילה. הוא עשה ברית מילה, ואז הוא התגלה עליו הראובני הזה, והוא נהיה כבר, עכשיו מה? זה, הרב שלמה מולכו, התחיל עכשיו, אף אחד לא ידע שעכשיו הוא התייעד, והוא נהיה יהודי. היה הולך ודורש בכנסיות שלהם, הפך מאמונתם. היה הולך ודורש להם שכל האמונה הזו זה תפלות, ויש רק אלוקות, ויש תג, עד שזה הגיע למלך פורטוגל, וגם ברומא שם, שזה, שלמה מולכו הזה, משומד, מדיח ומסית, וצריכים לתפוס אותו. אבל מה? כיוון שהראובני הזה היה מחובר איתו, ונתן לו שם מפורש, הם היו עושים קבלה מעשית, היו משתמשים בקבלה מעשית. עד כדי כך שהנוצרים החזיקו ממנו כבר שהוא משיח, זהו זה. הם הגיעו למדרגה כבר, שכבר הם החזירו המון אלפים של נוצרים בתשובה, והחזיקו ממנו שהוא משיח, עד שיום אחד הצליחו להביא איזה גייסות של חיילים, תפסו את שתיהם. את ראובני, עד היום לא נדע העלימו אותו, את הראובני הזה,
ושלמה מולכו הביאו אותו למוקד, הביאו אותו, היה שם ברומא מיליונים, כל מיליון באו לראות איך שורפים על המוקד את האפיפיור שלהם, את האפיפיור שלהם. אתם יודעים שהאפיפיור הקודם, יש עכשיו אפיפיור שנפטר, כל רבני אירופה ליוו אותו ונתנו לו כבוד. שמעתם את זה? אתם יודעים למה? אתם לא יודעים. רבי יעקב עדס, אבל זה לא מתחיל עם רבי יעקב עדס, זה מתחיל עם הרב ברלנד עוד לפני כן. עם הסיפור שלו עם הרב ברלנד. אתם יודעים שהאפיפיור הזה, הוא פרש מהזה שלו, מהתפקיד? מה הסיפור היה? הוא התייעד, זהו. הוא כבר האמין בתורת היהודים עם הרב עדס, והיה לו סיפור עם הרב ברלנד. מה הסיפור עם הרב? עוד מעט נספר לכם את הסיפור. אבל בקיצור, מה שקרה עם רב שלמה מולכו, שהעלו אותו על הבמה, היה שם מיליונים, עשה קידוש שם שמיים, ובמקום, איך אומרים, לחזור בו, עוד הוא התחיל לדבר לעיני כולם, כמה שהנצרות זה שקר, וזה בלוף, וזה כך וכך וכך, וצעק, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ועלתה נשמתו למרום, יש ספר שנקרא, של המרן, של המלאך שהתגלה לו, מגיד משרים, שמרן הבית יוסף מתחנן למלאך, אומר לו, מתי אני אזכה להגיע למדרגה של רבי שלמה מולכו? כך אומר לו מרן הבית יוסף, והוא זה. אז הוא אומר לו המלאך, רבי שלמה מולכו, בחירי? שום מלאך, שום שרף, שום אדם בעולם לא יכול להגיע למקום שהוא נמצא שם בעולמות העליונים. אבל אם תזכה, אני אעלה אותך על המוקד, על המזבח של מעלה, כך אומר לו, למרן. מה הוא זכה רבי שלמה מולכו? למה הכנסתי לכם את הסיפור הזה? רבי שלמה מולכו הזה זכה שהוא התחתן עם אישה יהודייה והביא ילדים, והילדים האלה צדיקים, והוא קרא לבן שלו, הבן שלו קרא לבן שלו בשם שלמה מולכו, על שם הסבא. השלמה מולכו הזה נהיה גדול המקובלים שבדור. זה הנכד שלו, שקוראים לו שלמה מולכו על שם הסבא שלו. הוא היה גם כן גר בתוניס, ואת עלית על כולנה, הוא היה גדול הדור בקבלה. אבל ברגע שהגיע הרשש, הוא עזב את תוניס, עלה לארץ ישראל, התחיל ללמוד את תורת הרשש, מפי גם הרשש, ויצא עליו חוצץ עם מחלוקות, הוא חיבר ספר שלם שנקרא שמן זית זך, כל מילה של הרשש בא עליו עם עשרות קושיות, פק, עוד מילה, פק, באופן שכמעט וסתר את כל תורת הרשש, רבי שלמה מולכו הזה, עם הגאונות שלו. הוא אמר איך זה ייתכן שהרשש כותב פה כך, הרי אריזל כותב פה כך, וכך, עד כדי כך, שמהספר הזה שנקרא שמן זית זך, המון מקובלים טעו אחריו, מה הכוונה חס ושלום טעו? ופסלו את תורת הרשש. אמרו שהרשש חולק על הארי הקדוש. כך זה היה כמו, תגידו כמה שנים, בערך איזה 100 ומשהו שנים, שהיה הסתרה גדולה על תורת הרשש. תבינו, הרשש הוא כל כך הסתיר את התורה שלו, עד כדי כך שרבי יצחק שאל אותו בנהר שלום, אנחנו בסייעתא דשמיא, אני עובד עכשיו, חיבור הבא, אנחנו עשינו חיבור גם על הקדמת רחובות הנהר, עשינו ביאור על כל רחובות הנהר, שם עשינו גם ציורים. עכשיו, החיבור הבא שאנחנו עוסקים בו, בסייעתא דשמיא, בזכות רבנו הרשש, זה לעשות ביאור על הרשש כמו שעשינו פה, על נהר שלום. אין, עד עכשיו אף אחד לא ביאר את הנהר שלום, נהר שלום זה ספר סתום ובלום, זה יותר קשה מהעץ חיים, בכמה וכמה, אבל הקושי שם בנהר שלום של הרשש, שהוא ערבב שם את כל הדרושים, עשה מזה סלט המטבוחה. כלומר, הוא לוקח מפה דרוש ומפה דרוש ותק וחוזר ושונה, ומי שלא למד טוב את העץ חיים וכדומה, הוא נכנס לשם, הוא לא מוצא ידיים ורגליים. שאל אותו רבי יצחק בנו את הרשש, אמר לו, אבא, למה ערבבתם הכל? למה לערבב הכל? אתה יודע מה אמר לו? בשביל שלא כל אחד שירצה ללמוד ילמד את החוכמה הזאת. רק יחידי הדורות. רבנו הרשש